לא, אני מצלמת. אתה מחפש את זה. תנגן, דן. ביי, יאללה קמצנים שיעבור הגל. או לא יבוא. חבר'ה, לא נגמר, יאללה, הכובע עוד פה, הכובע עוד פה. עשית ראומית. הפרסום של בטלוויזיה של הנסטי. הוא שם 100 שקל, נכון? כי אני לא מחזיר לו את ההמשך. כל השאר נשאר אצלי בזה. תביא את הכסף. אתה לא הבנת, איך שהוא עושה לך את ה100 שקל היית אמור להתקפל. טוב, תביא את הכסף. תביא הכל. כך. בבקשה. תביא. תודה. חסר מי פה? איזה חסר מי?